אורלי רפאלי, ברוכה הבאה לסי פודקאסט. כאן אנחנו שומעים את הסיפור שמאחורי האנשים, בלי פילטרים, פשוט אמת על קריירה ושליחות. בואי נתחיל. מתארחת כאן היום אורלי רפאלי, קוסמטיקאית מובילה ואוטוריטה בתחומה קרוב ל-25 שנה. חיה ונושמת את עולם האסתטיקה מגיל צעיר, אבל מעבר לניסיון והמקצועיות, יש לה סיפור אישי שהפך את המקצוע כקוסמטיקאית לשליחות. בפרק הזה נדבר על הקשר בין נראות לביטחון עצמי, על מקרים מורכבים שאנשים ויתרו עליהם, ואורלי הצליחה להציל אותם, על אמת מקצועית בעולם רווי טרנדים, ועל למה טיפול באור הוא הרבה יותר מטיפוח. אז שוב, אורלי רפאלי, ברוכה הבאה לסי פודקאסט, מה שלומך? וואלה, ממש טוב. יותר טוב מזה לא יכול להיות. איזה כיף. איך היה הפתיח? היה מעולה. היה מעולה, והן הדברים, כן, ממש ככה. אני מתרגשת. שינויים מתחילים ונגמרים גם משהו שהוא חיצוני וגם משהו שהוא פנימי. אז כשאתה מתקן משהו חיצוני, אתה באמת מוביל לאותו אדם להרגיש נוח ובטוח, ואני נוח מול המראה, מול אנשים, מול הסביבה, מול החיים עצמם. אז אני חושבת שהכל מתחיל ונגמר באיך אתה נראה בחיצוניות, ואם אפילו נראים טוב, אז אפשר לשדרג תמיד משהו. לגמרי. טוב, אנחנו ממש ניגע בסיפור ישר. את אומרת שאת חיה ונושמת טיפוח ואסתטיקה מגיל 0. מגיל 0. זה היה בשיחת תחקיר שלנו. מתי הבנת שזה הייעוד שלך? מגיל 0. איך זה בא לידי ביטוי? אני חושבת שבגן הייתי יושבת, מושיבה את כל החברות סביבי, והייתי מורחת להם לקים, הייתי מגונבת מאמא שלי את כל עמדת האיפור, אודמים, פסמים, לקים, מה שאפשר, והייתי פשוט יושבת ועובדת עליהם. כך זה המשיך אחרי זה בבית ספר. אני חושבת שמאותו יום שהתעוררתי על החיים האלה, שהתחלתי להכיר בגיל 3 מי זאת אורלי, הבנתי שאני רוצה לעסוק בתחום היופי. אסתטיקה, זה היה מאוד מאוד חשוב לי שכולם יראו יפים, מטופחים, חלקים. זה היה מאוד מאוד חשוב לי. וואו, אז זה אומר שזה כבר למעלה מ-25 שנה, אבל לא נגלה לאף אחד. כן, אפשר לומר למעלה מ-25 שנה, כן. איזה מהמם. זהו, הסיפור עם האודמים של אמא שלך בגן, כן. מה זה מסמל בשבילך היום? שאת מדברת על זה כבר אחרי שעברו הרבה שנים. מה זה מסמל? זה מסמל, אודם הוא לא חייב להיות שהוא יהיה בצבע אדום או בורד או חום, הוא יכול להיות גם בצבע שקוף, להבליט את השפתיים, את החושניות, את המקום שאנחנו כל פעם מדברים, את השפה שהיא זזה, את השיניים הבולטות שלנו. זה הפידבק, זה האזור שבו אני רוצה שאנשים יסתכלו שנייה רגע על מרכז הפנים, כי מרכז הפנים שלנו הוא מתחיל בשפתיים, מסתיים בגבות, ואז עיניים וכך הלאה, ושלא נדבר על גוון האור, על טקסטורת האור, על נראות האור, שזה לא פחות חשוב. לגמרי. בגיל 16 כבר התחלת מסלול לימודי מקצועי. כן. זה לא מובן מאליו. כן, אמא שלי שתחיה שנים רבות, פשוט אמרה לי, את הולכת ללמוד קוסמטיקה. כי כאילו, זה היה שחור על גבי לבן ברור שאני הולכת ללמוד קוסמטיקה, כי כמה כבר אפשר לקחת מאמא ופצירות ולקים ואודמים וכך הלאה ואיפור. אמרה לי, זה העולם שלך, תלכי. יחד עם זאת, גם לא ויתרנו על שאר הלימודים. כן, עשינו לימודי, הוצאנו תעודה ומצטיינת, והלכתי ללמוד במכללה, אבל לעולם לא התחברתי לזה. תמיד מה שמשך אותי זה תמיד הטיפוח. הטיפוח והיופי והאסתטיקה זה דבר שמאוד מאוד מאוד התגר אותי. אז כן, אמא שלי בגיל 16, שתחיה שנים רבות, אמרה לי, את הולכת ללמוד קוסמטיקה, ויהיה מה, שיהיה לך תעודה בצד, כי כאילו מרגיש לה שזה הדבר הנכון היה בשבילי, ואני מצדיעה לה על כך. זה לא מובן מאליו, כי אימהות, בסוף, את יודעת, רוצה שהבת שלה תלך תעשה תואר, ותלמד עריכת דין משפטים, נכון. ולימודים אקדמיים בעצם. היום אני יכולה להגיד שעולם הקוסמטיקה הוא כזה מפותח, שאתה לא פחות מרופא. זאת אומרת, אתה חי ואתה נושם את כל נושא האור בכל המישורים.
חשוב מאוד לזהות, לדעת, להבין, בין אם זה אקנה, גם זה סבוריה, גם זה צ'יסטות, גם זה כל מיני דברים כאלה ואחרים, אתה פשוט עם השנים הופך להיות למין רופא אור, שיודע התאמות נכונות של חומרים, התאמות נכונות של תכשירים, אפילו תזונה, את התזונה באיזה צורה ואיך את אוכלת, אפילו תוספי תזונה, באיזה צורה, כדורים, לנשים בעיקר, איזה כדור, איך הוא משפיע, פסיכיאטרית, זאת אתה באיזשהו שלב לומד רפואה לכל דבר. אז כשאני למדתי את עולם הקוסמטיקה, אני חושבת שאמא שלי דחפה אותי ללמוד את עולם הקוסמטיקה, היא לא ראתה את הוויז'ן העתידי. היא אמרה שיהיה לה מקצוע. מה היא תעשה עם זה, אלוהים יודע. וכן למדתי הוראת חשבון, והנהלת חשבונות, וחשבי שכר, ולמדתי עוד דברים מעבר לזה, אבל זה לא כל כך עניין אותי כמו שזה עזר לי לנהל את העסק, בואי, בסופו של דבר. היום, כשאימא שלי מגיעה אליי לקליניקה, אני מדגישה את אימא שלי. אז קודם כל אני הולכת בגאווה. אני פותרת לאנשים מלא בעיות אור. וכשכולם באים ואומרים, הבת שלך והבת שלך והבת שלך, זה כן איפשהו נותן לה להרגיש במקום שמסתם קוסמטיקאית שלומדת ציפורניים, בסופו של דבר הגיעה למקום שהיא כבר גם עושה דברים קצת מעבר לסתם קוסמטיקאית רגילה. היום קוראים לזה קוסמטיקאית פארה-רפואית, הורידו את זה מהמגדר, אבל אני די מרגישה שאני אחות, רופאה לכל דבר. באור. גם אם זה בפנים, גם אם זה בגוף, גם אם זה בעוד אזורים בגוף, לאו דווקא רק פנים. וזה גם הולך, ואני לומדת, ואני חוקרת, ואני בוחנת, ואני בודקת. הכל, הכל. כל החיים, כל הזמן, אני רק במבחן איך ולמה ומדוע, ואם נעשה, לאן זה מוביל, וזה מוביל לתוצאות מהממות, ברוך השם, תודה רבה לאל, לכן אני אומרת שזאת שליחות. להיות קוסמטיקאית זה שליחות. אני לא רואה את הכסף של הלקוח, אני רואה את התוצאה, איך אני פותרת לה את הבעיה, מה אני מביאה לה לידי ביטוי. ואם אני מרגישה שהיום היא לא מוכנה ל-X טיפול, אז אנחנו נדחה את זה לפעם הבאה, כי חשוב לי מאוד שהיא תבוא עם קבלה. לא מעניין אותי מה אני ארוויח מזה מבחינה כלכלית, מעניין אותי מה אני ארוויח מבחינה רגשית. איך אני רואה אותה אחר כך, ואיך היא תרגיש עם עצמה, ומה זה יוביל לאחר מכן, וזה מוביל לתוצאות מהממות, בכל מיני מובנים, גם גברים וגם נשים, שזה מאוד חשוב להדגיש. אנחנו ניתן גם דוגמאות בהמשך, שאני מאוד אשמח לשמוע. אני אשמח לתת. ובתחילת השיח הזה אמרת, עשינו תעודה, ועשינו ולמדנו, זאת אומרת, שייכת את זה לאמא שלך גם? כשאמרת עשינו? חד משמעי, זה משהו שמגיע כעוד תודה לאמא שלי. כשאני אומרת עשינו, אני כנראה באמת נותנת היבט לנקודה שאמא שלי דחפה אותי, ומשם באמת זה התפתח. אבל יש לי עוד אנשים מסביבי. כשאני אומרת עשינו, אני גם לוקחת את הילדים שלי, שהם נתנו לי את המקום הזה להצליח. כי ילדים נוחים זה ברכה, וברוך השם יש לי ילדים נוחים, יש לי 4 ילדים שיחיו והביאו לי עוד הרבה נחת. יש לי גדולים מהנישואים הקודמים, ויש לי קטנים מהנישואים השניים, הם, גם זכר וגם נקבה, יש לי בנים ובנות, נותנים לי את האופציה להתקדם, להתפתח, ולהיות מי שאני ומה שאני, וגם בעלי הקיים. וואו. אז עשינו זה כמה אנשים שקיימים בסביבי ודוחפים אותי ומאמינים בי וסומכים עליי ומרימים לי ונותנים לי. זה מאוד חשוב להתפתח בעולם שאתה כל כך אוהב להיות, כדי שיהיה את האנשים הנכונים שידחפו אותך לעשות את זה. זאת אומרת, כדי לבנות קריירה שהיא מצליחה ויציבה, זה דורש גם את הסביבה הנכונה עבורך. חד משמעי. אולי עבורי, אבל עבורי היה מאוד חשוב שיהיה לי שקט תעשייתי, כדי שאני אוכל לאבד את הדברים במוח. כשנכנסת לקוחה זה פרוטוקול שאתה צריך לעצב לו. ולפרוטוקול הזה אתה צריך שקט במוח, כדי לדעת איך אתה מוביל לתוצאות. אז כן, זה בזכות ולא רק בחסד. כשהזכרת את הילדים שהם חלק מההצלחה, אני חייבת להודות שבאותו רגע עשית לי צמרמורת. וזה משהו שמגיע פשוט הייתי מסבירה להם, כמו שאני לא מפריעה לכם בבית ספר, בכיתה, אתם תבינו שאני בעבודה, ואני כל יום במבחן חדש.
אתם לא יכולים להפריע לי. וככה הם קיבלו את זה, גם הגדולים וגם הקטנים, פשוט הבינו, לא מפריעים לאמא. וגם יכול להיות שזה נתן להם דרך התמודדות, גם כן להתמודד עם הדברים בעצמם. כן. אני רוצה שנחזור שניונת בחזרה אחורה לאמא, ושנדבר על סיפור הפיגמנטציה של אמא שלך. כן. מתי הבנת שאת לא מוותרת, וכל עוד זה תלוי בך, את מצליחה לרפא את הפיגמנטציה של אמא שלך? אז את הסיפור הזה הרבה שמעו. הרבה שמעו מחוג לקוחות שלי אצלי בבית, ואצלי בקליניקה, ובכלל כל השנים האלה. האתגר היה להעלים פיגמנטציה מאמא שלי. כשבעצם אני נולדתי, היא טענה שהפיגמנטציה שנוצרה לה על הפנים, בגלל ההיריון, איתי. זה נורא נגע בי. היה חשוב לי שאמא שלי תראה חלקה ויפה ואסתטית. היה מאוד מאוד חשוב לי שהפנים שלה ייראו נקיות. וכל פעם, כילדה, הייתי בטוחה שזה איזשהו לכלוך שעומד לה שם, שלא ניתן להסיר אותו, כי לא משנה כמה ליפה לקחתי בתור ילדה, וכמה שפשפתי לה את הפנים, לעולם זה לא ירד. באיזשהו שלב הבנתי שזאת פיגמנטציה בגיל יחסית 16, ולקחתי פרויקט חיי. כשלמדתי את עולם הציפורניים, כולם יודעים. יש שם גם מוצרי טיפוח באותם מקומות. התחלתי לקחת מהמדפים, ולהגיד, אוקיי, מה היום את מורחת את זה, מחר את זה, מחרתיים את זה, מחר עוד פעם את זה, ועוד פעם את זה, ועוד פעם את זה, וככה ממש עשינו לה פרוטוקול טיפול בבית, ולאחר, אני חושבת 3-4 חודשים, רק מריחה של קרמים, התמדה, פתאום הפיגמנטציה התחילה להיעלם. היא נעלמה כלא היה, עד היום אין לה אותה. וואו, זה מטורף. ואז אני הבנתי שהכל אפשרי, אבל הכל אפשרי, ואפשר להגשים לעוד הרבה אנשים מלא חלומות, ואם הצלחתי פה משהו שעל בסיס שנים על גבי שנים, שלא ירד בכל מיני דרכים כאלה ואחרים, שזה דרכים פתטיים, סבבה, עם מריחת קרמים וחומרים והתמדה והתאמה נכונה, הייתה פה הצלחה. אז אם אפשר, אז למה לא נשיג את זה לעוד כמה אנשים? היא ניסתה אגב לפתור את זה? כן, עם חומרים טבעיים, היא כן חיפשה פתרונות. אני חושבת שמה שהיה שם זאת התאמה לא נכונה והתמדה. שני דברים מאוד מאוד חשובים. ושיתוף פעולה איתי ביחד. כי אם יש משהו שלא איתי, אז היינו צריכים טיפה לעלות אולי דרגה, עוצמות, בחומרים אולי לשנות, אבל זה הצליח. זה הצליח אני לא אגיד שהיא דוגמנית על ויפהפייה, בעיניי תמיד תישאר יפה, אבל עצם העובדה שהעלמנו את הפיגמנטציה בשני הצדדים הורמונלית, סבבה? זה היה מאוד מאוד חשוב. אז אין לה לכלוך, שזה מאוד מאוד חשוב, והיא נראית טוב לגילה, והיא תמשיך לראות טוב לגילה, כי אני שם תמיד אהיה. גם איזה כיף שזו החותמת שלך. כן. זאת אומרת שאת זוקפת את זה לזכותך ומגיע לך, ואני חושבת שזה גם היה איזושהי אבן דרך חד משמעית. בקריירה שלך, ברור. שעוד לא התחלת, וכבר זה פשוט הצלחה שמפה את לא יכולה לרדת. חד משמעית. חד משמעית. זה השנייה שבו הסתכלתי עליה ואמרתי, יש לי לאן להתקדם. בשבילי, לאו דווקא בשבילה. ומשם שמיים הם הגבול. לגמרי. אני רוצה שאנחנו נדבר על הצלקות שלך. הפצע שהפך לשליחות. נולדת עם מקנה נדיר וצלקות. נכון. איך זה השפיע על הביטחון שלך כנערה? בגיל 11-12, כשאתה מתחיל להסתכל במראה, ויש לך את הקטע הזה של התפתחות עצמית וביטחון, ואתה מתחיל להבין שיש איזה משהו שעומד על הלחי, במקרה שלי על הלחי בצד שמאל, ומחורר לך את הפנים, כמו שהוא מחורר לך את הנשמה, אז אתה מנסה רגע לחפש מה עושים. וכשנהייתי קוסמטיקאית, אז חיפשתי פתרונות קודם כל לאמא שלי, ואני זוכרת שדיברתי בגיל 18 עם איזה רופא פלסטיקאי שהכרתי אותו, ואמרתי בוא נעשה השתלה, אמר לי, אין סיכוי, אין דבר כזה. ואז אמרתי, אוקיי, אם אין סיכוי השתלה, אז יש סיכוי של משהו אחר, אמר לי, הזרקות. אמרתי, לא רוצה להזריק, אני כולה בת 18, זה להזריק. ואז באמת כאן כבר היה אתגר חדש, להתחיל להחליק לי את הפנים. אמנם זה לא לקח יום, ולא לקח חודש, ולא לקח שנה, אבל למדתי מה אני אמורה לעשות כדי
להרים את הצלקת כלפי מעלה, וזו צלקת שהיא צלקת הכי בעייתית. זו לא צלקת שנוצרה מאקנה הורמונלי, זו לא צלקת שנוצר מאיזה פצע שהיה בגיל 12-13, זו צלקת שנוצרה מהיום שיצאתי מהבטן של אמא שלי. זאת אומרת, היו שם המון המון פצעי אקנה ילדותיים של תינוקות שנולדים, זה נדיר מאוד מקרה כזה, שהתפשט לכיוון האוזן, והיה שם התפשטות איומה 2 ברצף, עד גיל 2, אמא שלי ניסתה לפתור לי את הבעיה, בדרך, לא דרך זה הוצלח, אבל נשארו שם צלקות, ואז התחלתי לשלב בין טכניקות, טכנולוגיות, חומרים, טיפולים, עד שמצאתי את עצמי מסתכלת במראה, ורואה שזה רק הולך ומתחיל להשטיח את עצמו. בסוף זה הגיע לא ל100% הצלחה, זה הגיע ל80% הצלחה. אפילו אפשר להגיד 85 עד 90. אבל אני מרוצה ממה שאני רואה, והרבה אנשים אפילו לא שמים לב עד שאני לא מראה להם, שזה מאוד מאוד חשוב. ללא איפור. בוא נדגיש את זה. ופה מגיע הרגע שאתה אומר, עוד כברת דרך שעשיתי, עוד משהו שהצלחתי. ואם הצלחתי, שוב בהתמדה, ברצון, בשילוב של טכניקות, חומרים, טכנולוגיות, אז הכל אפשרי. לכן אני אומרת שכל החיים שלנו זה לימודים. לא על כולנו תמיד אפשר לעזור. קצת שני צריך באמת לשתף פעולה. אבל ברוב המקרים, בלי נדר, ממש בזכות השם, אני יכולה להגיד שהגעתי להצלחות מהממות. אפילו גם אם לא העלמתי, אבל תשתשתי, 80%, לאו דווקא רק לעצמי, אני במקום סבבה, אני במקום טוב עם עצמי. אני מרגישה שאני נותנת להרבה אנשים להסתכל במראה עם חיוך. היו גם מלא מקרים על זה, אבל זה אחד המקרים. אני יכולה להעיד על עצמי שאני עף על התוצאות של עצמי. בא לי לפני 17 שנה, אני מכירה אותו 17 שנה, אמר לי, בוא'נה, מפעם לפעם זה פשוט נעלם, אני לא מבין איפה זה נעלם, כאילו, איך את עושה את זה? זה לא שעכשיו שמנת, וזה נעלם לך על הלחי. לא, אני באותו משקל. אבל זה פשוט הולך ונהיה יותר טוב. נשים בגילך הולכות ומתבגרות ונראות גרוע, אבל את משתבחת עם הזמן. כמו יין. טוב, זה בא לי. הוא לא משוחד. לא. אבל הייתי שמחה שניגע בנקודה של השפעה של הנראות על הביטחון שלך כנערה. זאת אומרת, איך התמודדת? איך התמודדתי... אם בא לך לגעת שם. אני לא כל כך זוכרת, כי אני בן אדם מאוד מאוד אופטימי, אני בן אדם מאוד חיובי, אני מאוד חיוני, ואני גם תמיד מהר מאוד מתקדמת קדימה, אני לא נשארת אחורה. אם אני אלך אחורה שנייה בזיכרון תת מודע שלי, התאפרתי. כיסיתי את זה במקאפ, כן. אני חושבת שהאפשרות הזאת שיכולתי להפר ולהתאפר מגיל מאוד מאוד קטן, אז אפשר לי לכסות את זה במקאפ. אני חושבת שכיסיתי את זה במקאפ, ידעתי לכסות את זה עם כל מיני קונסילרים ומייקאפים מעבים שעשו לי אחר כך פיצונים. לבית ספר אי אפשר היה לבוא עם איפור, אבל מי שאל אותם? זה או שאני מגיעה ככה, או שאני לא מגיעה בכלל. כמו שצריך, תמיד ידעת מה את רוצה. כן, כן. מתי הבנת שאם את לא יכולה לרפא את זה בניתוח, את תרפי את זה בידע. זאת אומרת, זה הבנה בגיל כל כך צעיר, שאת עכשיו, זאת אומרת, אין לך יותר מדי ניסיון. כשיש לך חלום, אתה לא שואל מתי. אתה פשוט רוצה, אז אתה עובר עוד אבן, ועוד אבן, ועוד דרך, ואתה רואה שזה משתפר. אני זוכרת שהלכתי לאיזה רופא שהוא עשה לי טיפול, וואו, ואחרי איזה חודש-חודשיים, כי האותותיו של התוצאות לא נראות מיידי. ראיתי שזה הולך ומשתפר, אמרתי, את המכשיר הזה אני רוצה אצלי בקליניקה. אני זוכרת שאז, לפני 17 שנה, הוא אמר לי, את המכשיר הזה יכול להחזיק רק רופא. מי שאל אותך? הוא יהיה אצלי. אני עובדת עם רופא שעושה הזרקות, אצלי בקליניקה, שנים על גבי שנים, בערך 20 שנה, וכן, ושיתוף, פעולה, עבודה ביחד, והמכשיר היה אצלי. הקשבת את החלום. כן, מי עוצר אותי? מי שרוצה מגיע להם חלומות, מחפש דרך, מחפש פתרונות, יצירתיים ביותר, ומוצא לכל מיני דברים. גם זה בעיות תור שיש את הלקוחות שלי, אני לפעמים יוצאת מהקופסה, שנייה רגע לחשוב, לא תמיד זה עובד על כולם אותו דבר. תצאי רגע, בואי תחשבי מסלול אחר, ומסלול אחר כן תנצחי, וכן מנצחים. יש משהו בגישה שלך שמשדר, אני אחת שיודעת. ניסיון. כן. ניסיון. נכון.
כן, ניסיון שאתה צובר אותו, ואתה פוגש כל כך, תחשבי ביממה אני מקבלת 10 לקוחות לטיפולי פנים, יש לי צוות. צוות אני כבר נמצאת בערך 20 שנה. בין 10 ל-5, הכי פחות. אז תכפילי את זה, כפול שנים שאני עובדת, תראי לעצמך כמה אנשים כבר עברו סביבי, כמה לקוחות, כמה סוגים, אז אתה פשוט מתוך ניסיון מבין שהכל אפשרי. והניסיון נותן לך את המקום של הביטחון, ניסיון ואהבה למקצוע. וזה בדיוק מה שאת משדרת. אהבה למקצוע, כן. אני מאוהבת במקצוע שלי. שואלים אותי מה אני אוהבת? אני אוהבת את הילדים שלי, אני אוהבת את בעלי, אני אוהבת את ההורים שלי. באותה מידה, באותו מישור, אני גם אוהבת את העבודה שלי. אני אוהבת את הצוות שלי, אני אוהבת את הלקוחות שלי, ואת מי שאני לא אוהבת אני מסננת, אבל אני לרוב אוהבת כמעט 85-90%. כל מי שסובב סביבי. זכית. נכון. זה, כשאנחנו דיברנו ואמרתי שיש לך ניסיון קרוב ל-25 שנה, כן. למה זה הפתיע אותי? כי אני ילדה? כי יש לך את התשוקה כשאת מדברת על מה שאת עושה. והרבה פעמים, את יודעת, בעלי עסקים שהם כבר שנים עושים את מה שהם עושים, הם כבר כל כך התרגלו לזה כבר, זאת אומרת שזה כבר לא מרגש אותם. נכון. ולכן זה לא, הפתיע אותי. אני מתרגשת כל פעם מחדש, אני לא נתקעת באותו מקום, אני מאוד משדרגת את הטיפולים אצלי, אני מביאה עוד ועוד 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 דברים, בין אם זה עם מכשור, בין אם זה עם חומרים, גם בין אם זה עם טכניקות עבודה. חשוב מאוד כל פעם מחדש לחפש את עצמך מחדש. אחרת אני פשוט אשתעמם ואני אהיה רדומה ואני לא אתקדם לשום מקום. מאוד חשוב לי. זה לראות מה יש היום, איך אפשר לפתח את זה, ולראות בין הראשונים, ולגעת בין הראשונים בדברים. הרבה קולגות שעוקבות אחריי, המון שנים. יש לי לא מעט קולגות. אני יכולה לפתוח את האינסטגרם שלי, 50% זה קולגות, 50% זה קהל לקוחות. וכל פעם שהן שואלות אותי שאלות, והן חופרות, והן גם גברים, היום יש גם גברים קוסמטיקאים. אני בגאווה מלאה אומרת לעצמי, אורלי, כל הכבוד לך, אל תהי שעננה, וזה לא משנה באיזה גיל את תהי, גם בגיל 60, את אמורה כל פעם לפתח את עצמך מחדש. לחשוב מה את עושה, מה שאחרים עוד לא עשו. את צריכה להביא משהו שאין אותו יותר לאף אחד כרגע. ואחרי זה, אחריי, יוצאים עוד כמה. טוב, אנחנו נדבר גם על הבשורה שלך, אבל מה הבשורה בעצם שאת מביאה גם לתחום? אני שליחה. טיפוח, זה לא נגמר רק בלגעת בן אדם ובנפש שלו, אלא זה לפתור לו את הבעיה מהשורש. וזאת לדעתי שליחות. זאת, אני כל פעם אומרת לעצמי, את לא סתם קוסמטיקאית, את קוסמטיקאית עם שליחות מלאה, ותדעי לגעת באנשים רק שמרגיש לך לנכון. והיו מקרים שאני נוגעת, ואני מרגישה שאני לא יכולה, שיש איזושהי חסימה, שאני לא מסוגלת, שאין לי יכולת להגיע כבר למשהו היא רוצים, אז אני מוותרת, כי זה לא המקום, זה לא השליחות שלי, אז הכל בסדר, אפשר להגיד גם לא. חשוב לי מאוד שיהיה כימיה טובה. חשוב לי מאוד שמה שאני אעשה את זה במקום בטוח, ולא מעורער, כי אם הוא מעורער, הוא לא יהיה טוב. ואם יש משהו שבספק, אז שלא יהיה. זה הבסיס. כן. לגמרי. כן. אני רוצה, לפני שאנחנו עוברות לנושא הבא, להבין איך הסיפור שלך השפיע על הדרך שאת מטפלת באנשים היום. איך הסיפור שלי? אם הוא השפיע על הדרך. הסיפור האישי? כן. שלי? כן. שאם אני הצלחתי, אז אני יכולה להצליח לעוד כמה אנשים על הדרך. יש כמה סיפורים אבל בדרך. כן, מעבר, חשבתי כן, יש כמה סיפורים, אבל זה כבר ממש צריך להרחיב. זה כבר פודקאסט משלו. צריך להרחיב, זה פודקאסט בפני עצמו. הסיפור עצמו שאני יכולה לבוא ולהעיד עליו, וככה לשים אצבע, הרב והרצון להצליח, זה לחפש פתרונות שהם יהיו פתרונות אידיאליים, נכונים ומדויקים, ושכל המכשור וכל הטכנולוגיות יהיו זמינים לי כל הזמן, ושאני לא ארגיש שמשהו חסר לי. זאת אומרת, את כל הזמן מתפתחת, ואת מתחדשת, ואת לא נשארת. מה שהיה לפני 20 שנה, כבר לא רלוונטי. לא. יכול להיות כן, תלוי באיזה מצב, אבל לרוב כן, אנחנו חייבים ללכת... עם הקדמה. כן. עם AI, GPT, עם כל מה שיש. GPT נכנס לתמונה אצל קוסמטיקאי? לא.
יש מלא קולגות שדי משתפות, באמת נכנסות אני לא מוצאת את עצמי שם. כאילו, לא שאני מאושנת, אז אני אומרת לעצמי, לא יודעת, לא מצאתי, למרות שבעלי משתמש ב-GPT המון, אבל כן, טוב, נראה לי שבפנים הוא לא יכול לטפל. לא. וגם חשוב לא לסמוך עליו, כאילו, האמת שזו הזדמנות גם להגיד. כן, אני לא פותחת GPT, אני כן יכולה לפתוח את המוח, אני כן יכולה להיכנס לסרטונים של כל מיני מנתחים, פלסטיקאים, אני כן יכולה רגע לברור שם לרוב הרבה בחול, אני ממש עוקבת אחריהם אדוקה. ואז ללמוד שנייה מהם דברים על השטח, אבל לא AI ולא GPT. לא ליפול בזה. לא. יש לך איזשהו מסר שהיית רוצה לתת לנערה בת 16, שמקשיבה לנו ושונאת את הצלקות על הפנים שלה? שיש לזה פתרון, לא להתייאש. פשוט צריך להגיע לאדם הנכון, עם ניסיון, תוצאות לפני ואחרי, שזה מאוד חשוב, ולסמוך על אנשים חיצוניים שעברו כברת דרך, לתת להם לעשות את העבודה שלהם. טוב, אני רוצה באמת, קודם כל זה חשוב לגמרי, ואני חושבת שזה בדיוק נוגע לנושא הבא שלנו, על קליניקה שמשנה חיים. זאת אומרת, אני רוצה לגעת בקהל שמגיע אלייך היום. אגב, נערות בת 16 גם מגיעות אלייך, זאת אומרת, זה מאוד מגוון. מגיל 9. יש לי אפילו 6. הכי קטנה זה היה 6. הכי קטן וקטנה, כן. ילדה בת 6 כן. מגיעה אלייך לטיפול כן. קוסמטיקה. כן. בואי, בין הגבות לא צריך לנקות? נכון. צריך. שערות בידיים שילדים צוחקים והיא שעירה קופה. לא צריך להוריד. ניגע בשעבות, בסדר? ואז נדבר על איזשהו פצע. אני אקח את הבת שלי. היה לה איזשהו פצע שיצא לה באזור הסנטר, קטן, לא משנה מה שמתי, זה פשוט לא עבד. ואז אמרתי, אני לא יכולה לפתור לה את הבעיה? אין דבר כזה. ואז לקחתי איזשהו מכשיר שיש לי בקליניקה, שמתי לה הרדמה כי זה קצת כואב, משחה, הלחשנו את האזור, יום למחרת כבר לא היה. אז אני חושבת שכל גיל מצריך טיפול וטיפוח. צריך רק התאמה נכונה, בלבד. אז יש לי ילדים בגיל 6, 9 זה כבר טיפולי פנים, תלוי בהורמונים, בהתפתחות ההורמונים, אפילו חומרים הביתה, לאו דווקא בטיפול בקליניקה, התאמת תכשירים נכונה. ילדה שלי בגיל 6, יש לה קצת חררות במצח, היא משתמשת גם בסבון סיליצילי שלי, וגם באיזשהו נוזל שלי, יש לי תכשירים. תשתפי אותי על התכשירים שלך, על המוצרים שאת היום. רגע, והיא שמה את זה כל בוקר, זה מתאים דווקא לגילאים האלה הקטנים, כדי שיוכלו באמת לשים לעצמם, שלא היו איזושהי בעיה כזאת על האור בידיים, והם נעלמים, ויודעת מתי לשים כשהם צצים, ומתי לא לשים כשהם נעלמים. כן, אז בוא נדבר על התכשירים שיש לי. כן, אני אשמח. יש לי ליין ענק של תכשירים. זה ליין שאני עובדת עליו, נדמה לי כבר 4 או 5 שנים, כל פעם משדרגת אותו, כבר הבנת שאני אוהבת לשדרג ולהתפתח. חשוב לי מאוד שכל החומרים הפעילים והלא פעילים, הלחויות והסרומים לעיניים, לצוואר, לדקולטה, יהיו מותאמים, וככל שאפשר לשדרג, נשדרג. יש לי ליין תכשירים שהוא מכף רגל אפילו לקרקפת בראש, לסבוריה, לקסקסת, ואני גאה להגיד שזאת עבודה קשה, אני עומלת, אני עובדת, ואני מנסה, וזה מוצרים שניתן לרכוש רק בקליניקה שלך? חד משמעי. עוד לא הגיעו לקל קולגות קוסמטיקאיות, זה נטו רק שלי. אולי בעתיד. כן. מהמם, גם חשוב שתהיה את ההתאמה בסוף. חד משמעי. זאת אומרת, יכולת לפתוח עכשיו אתר אונליין ומה שנקרא... לא, אני לא מאמינה לאתרי אונליין. לצערי הרב, אני גם כשהלקוחות אומרות, אני צריכה להזמין, אין בעיה, עושים הזמנה מסודרת, שולחת להם עם שליח עד הבית, אני לא דוגלת בשלב הזה. אני לא דגלתי, אני לא יודעת, זה קשה מאוד לעשות אונליין, התאמת תכשירים לגמרי, אני חייבת לראות דרך הלופה, אני חייבת לזהות, אני צריכה לגעת באור בשביל למשמש, אני צריכה שתהיה נטולת איפור. איך אפשר דרך זום או סרטון להבין איזה אור יש? זה ממש קשוח, זה מאוד קשוח. נכון, קשת מקצוע את יודעת. כן. ואם אנחנו חוזרות שנייה לשאלה הקודמת שלי, שקהל היעד שמגיע אלייך הוא מאוד מגוון, נכון. היום,
מי מאזינים לפודקאסט, צופים בפודקאסט, ירימו גבה ויגידו, איך הגיוני שמגיל כל כך קטן יש את האופציה הזאת ללכת לקוסמטיקאית? זאת אומרת, זה כמו שמרימים גבה כשילדה מתאפרת בגיל קטן. ילדה שלי בת 8 הולכת מאופרת לבית ספר מגיל 6. יכול להיות שמשהו השתנה בדור גם? כן, כן. זאת אומרת, מה שהיה לפני 20 שנה, זה כבר לא בתפיסה של היום. אני הלכתי עם איפור, אף אחד לא אמר לי לא. זה או שאני שם או שאני לא. אבל, נכון, הרימו המון גבה. אצל הבת שלי היום היא הולכת עם איפור ולא אומרים לה שום דבר, וגם כשהיא יוצאת עם לק, אם זה מקרין לה ביטחון, מי יכול להגיד לה משהו? חשוב מאוד היום בחברה, לא משנה אם זה ישראלית או בחברה אחרת, שהביטחון החיצוני יהיה לפני ולפני הכל. ואם זה מקרין לה ביטחון, למה לא? אני לא מביאה את ילדה בת 9 או בת 6 אליי לקליניקה. האמא זו שמחליטה להביא אותה אליי. ואם היא מחליטה להביא אותה אליי, אז כנראה שיש שם איזו בעיה רגשית. ובעיה רגשית שצריך לדעת לטפל בה. ואם אני יכולה לגרום לבעיה הרגשית הזאת, להיעלם, בורחתי. שוב שליחות. אז אני לא חושבת שצריך להרים גבה, אני חושבת שצריך להסתכל מה הצורך של הילד. מה אפשר לטפל, מה אפשר לשדרג, מה אפשר לגרום לו לחייך עם עצמו מול המראה, להתחיל את הבוקר. זה מאוד חשוב. מעבר לזה, כל השאר הבל הבלים. כשאתה בטוח בעצמך, הכל יכול להיות קטן עליך. לפחות זה מה שאני חושבת. נכון מאוד. היו מקרים קשים באמת שהגיעו אלייך והיית הסיכוי האחרון? כן, מלא. תשתפי אותי על אחד שאת... המקרים הכי בולטים לפני המון שנים, זאת הייתה מישהי שעברה כימו. שנים. העור נהיה אפור, עם צלקות שעוד היו לה לפני כן. פיגמנטציה איומה, כולם יודעים, אחרי שעוברים כימו, יש פיגמנטציה איומה שקשה להוריד אותה. הרופאים נתנו כזה אישור ב-on-off, כן, לא? והלכנו על באמת רבעי צד, הייתי צריכה לא יותר מדי אחוזים גבוהים ולא מכשור, וצריך איכשהו לדעת לטפל בפיגמנטציה בלי שהיא תיפגע מזה, כי האור רגיש יותר, והעלמנו לה את הפיגמנטציה, לקח לנו אולי שנה וחצי, וגם חידשנו את רקמת האור, והצלקות התעדנו, ואז היא הסתכלה במראה ואמרה, וואו, ומפה זה כבר היה איפור קבוע, ריסים, גבות, שפתיים, קצת לתת איזשהו טאצ'אפ של נראות ביטחון עצמי, וזה היה לפני בערך 17 שנה. אבל משם, אם הבנתי שאפשר לקחת פרויקטים כאלה, אז וואלה, אני רוצה לטפל בעוד אנשים שהם עוברים כל מיני טיפולים, בין אם זה ביולוגים, בין אם זה כימותרפים, ולא חסר לנו בעיות בעור שנוצרים בגלל טיפולים כאלה ואחרים. ובואי גם נספר את הקטע של לאחרונה אני מסירה כל מיני צ'יסטות, בצורה מאוד אסתטית, מאוד מעודנת, ללא תפרים, ומגיעים אליי גם בנים וגם בנות, להסיר מלא צ'יסטות בפנים, שהם גדלים בכל מיני צורות, בחיור טוטלוס, שלא נותנים להם את האופציה לצאת מהבית, שמרגישים לא בנוח אפילו לצאת מהמיטה. סגורים במקום עם קפיצ'ון, לא יוצאים, לא לעבודה, לא לבית, אפילו לא לזוגיות. ברוך השם חיתן. זה כזה קיצון. בטח. תחשבי שאת מסתובב, לא את, בן אדם מסתובב עם בונגלח ענק, ולא אחד ולא שניים, 10 יחידות. בכל מיני גדלים. אם זה במצח, אם זה בין הגבות, אם זה מתחת לעין, אם זה בלחי, באמצע החיים, אם זה על האף, אם זה צמוד לשפתיים, זה קשוח. ברור. זה קשוח מאוד. בנות עוד יכולות להסתיר את זה עם שיער. בנים לא יכולים להסתיר את זה בכלל. אז שמים קפיצ'ון. ואז הקפיצ'ון זה חוסר ביטחון. אז כן, היו כאלה שלא רצו לצאת מהבית. היו מוכנים אפילו לשים קץ לחיים שלהם. עד כדי כך? עד כדי כך. כן. אני הייתי הנקודה האחרונה. וכן. המוצא האחרון. כן, כן, כן. אם יכולתי להביא אותם לפה כך, כדי שהם ככה יגידו את מה שיש להם להגיד, אבל אני אדבר בשמם. אני חושבת שניים מתוכם כבר היום אוטוטו צריכים להתחתן, אחרי שהפנים נראות סוף הדרך, שאין זכר, לא לצלקות, לא לצ'יסטות, לא אפילו לא קטנים.
מטופלים ומתוחזקים אצלי על ידי טיפולים ביתיים, וגם אצלי בקליניקה, אחרי שהסרנו את כל הצלקות, והסרנו את כל הצלקות כמעט ואינם, אבל את כל הצ'יסטות. ואחד הגיע מרמת הגולן, אמא שלו, הוא הגיע אליי עם עיניים ירודות, עם חוסר ביטחון מוחלט. הוא ישב במיטה והוא בכה, והוא אמר לי, אם את לא תצליחי, אני לא יודע מה אני עושה עם עצמי. כשאומרים לי את זה, זה לא בקטע עכשיו מה אני עושה איתו. למה שאני לא אצליח? תשכב, תן לי לעבוד. נדבר אחר כך. אז בהתחלה באמת הסרנו איזה 4 גדולים, כמה שיכולנו בפרק זמן שהקדשתי, כי לא ידעתי לקראת מה אני הולכת. ואז הזמנתי אותו אחרי חודשיים לעוד, ואחרי חודשיים לעוד, והיום הוא בא מחוייך, ואמא שלו אומרת, הוא סוף סוף הכיר נערה. הוא בן 26, ויוצא עם מישהי, ואני מאושרת. אין יותר מאושרת מזה, שאתה שומע שהצלת עוד נפש. נראות שלנו זה ביטחון שלנו. אני לאורך השיחה שלנו, יש לי הרבה צמרמורות, כי... הן אמיתיות אבל, הן לגמרי אמיתיות. לגמרי, כי הסיפור הזה שאת אומרת עכשיו, זה השראה, נותנת למישהו, מעבר לטיפול הקוסמטי, את נותנת לו את הביטחון, שאת שם כדי לפתור את זה, no matter what. כן. ואני חושבת שזה זו השליחות שלי. אני תמיד אומרת, אני מסתכלת על האדם, באמת איך אפשר לעזור לו, באיזה דרך. אפילו, יודעת מה? נגיד אפילו מילה טובה. לא מחייב שאנחנו נעשה טיפול כלשהו. מילה טובה בזמן הנכון, מדייק את האדם. יכול לפתור הכל. כן. אני רוצה שנעבור לנושא שיחה שהוא קצת יותר קליל, על עולם הטרנדים, עולם הקוסמטיקה רווי בטרנדים. איך את מתייחסת לטרנד הנוכחי כמו הזרקת זרעי סלמון? אני אוהבת הזרקות. אני בעד שילוב של הזרקות וטיפוח אסתטיקה. זאת אומרת, אני אמרתי שאני עובדת עם רופא. נכון. אז שהשיתוף פעולה הזה הוא שיתוף מנצח. צריך לדעת לעשות את זה במינון. עכשיו, זרעי סלמון, אני לא נגד, אני ממש אוהבת את הטרנד הזה. יש בו דברים חיוניים. עושה טוב לרקמת האור, עושה טוב מתחת לעיניים, לקירות מסביב לעיניים. עושה מצוינות. ואם אפשר לקחת את זה ולשלב את עולם הקוסמטיקה, ביחד אפשר לנצח. אני ממש אוהבת. את הטרנד הזה ספציפי אני אוהבת. יש הרבה טרנדים אחרים שאני חושבת שאפשר היה לוותר עליהם. אז זאת אומרת שיש טרנדים שיש להם בסיס. בטוח וטוב ומיועד, ואפשר לרוץ איתו לעד לטרנד הבא. שיכול להיות שיכול לנצח זרעי סלמון. כרגע, היום, אני לא יודעת אם זה שייך, אבל הרבה פעמים אומרים שכבר הזרקות חומצות הילרוניות בכמויות נדיבות, הם כבר לא טובים, כי באיזשהו מקום הם נוחתים לאזור הקו לסת, והם מנפחים את הפנים, והם עושים אותם כמו בלון הליום. ויש לזה המון נכון בדבר. הכל עניין של מינון. ואם אפשר לקחת את זרעי סלמון, או חומר שדומה אליו, ולפזר על כל הפנים, כדי לתת איזושהי גמישות טובה, עדיף מאשר להזריק על עצם הלחי, או נזולביה, ולנפח את הפנים, ולעשות קו. שוב, זו דעתי. אז מי שרוצה להזריק, תזריקו. במינון הנכון. מהמם. טוב, אני חושבת שאנחנו... מבחינת, איך אמרת, מילה טובה, ואת היום כקוסמטיקאית, מגיעים אלייך לא מעט אנשים. את מרגישה לפעמים לא רק קוסמטיקאית, גם סוג של קואוצ'רית? בטח. כן, היה לי מקרה לא ממזמן, יש מלא מקרים, אבל אני כאילו נוגעת במקרים שהם היו לא ממזמן, קצת בזיכרון יושבים לי. הגיע לקוח גם מצפון, עם צ'יסטה בראש, ואז הוא אומר לי, אני צריך להוריד את הצ'יסטה, ואני רואה את החוסר הביטחון שלו, ואני מסתכלת עליו, ואני אומרת לעצמי, אלוהים, הילד הזה, משהו בו לא רגיל, משהו פה לא רגוע. ואז אני שואלת אותו, מה עובר עליך? אז הוא אומר לי, כלום. ואני מגלה בשנייה הזאת, שאני צריכה רגע לזרוק מילה. ואולי מילה תחתוך אותו, או תפוצץ אותו, או תקדם אותו. מה כבר יכול להיות? ואז אמרתי לו בתום הטיפול, החיים והמוות, בידיים שלך. הצלחה והאושר
בעיניים שלך. ואם אתה מחליט עכשיו להיות מאושר, אתה צריך רק לדעת להחליט. ומפה אתה צריך להצליח. הוא חיפש למה אני לא יכולה להגיד דבר כזה, ואני אמרתי לו, יש כל כך הרבה טיפולים שאפשר לקבל אותם. בין אם זה טיפול NLP, בין אם זה טיפול CBT, בין אם זה שיחות, ולהיות בסביבה שהיא עוטפת אותך, עם המון אהבה, עם המון חיבוק, שם אתה צריך למצוא את עצמך. רק שם תצליח. אל תסתובב בסביבה שעושה לך רע. תתרחק. עבר חודשיים, הוא הגיע אליי עם ראש מורם, הוא מספר שיש לו עוד צ'יסטה ואין לו שום צ'יסטה. אני אומרת לו, איפה צ'יסטה? הוא אומר לי, לא, אבל פה, אני עוד לא אין לך שום דבר, אני נתת לך חומר, הכל אילים לך. הוא אומר לי, לא, באתי לדבר איתך. הוא הגיע עם חיוך מפה עד האוזן. אני מסתכלת עליו ואני אומרת לו, היום אתה ילד אחר? הוא אומר לי, כן, התחלתי ללמוד, הלכתי לטיפול, CBT ו-NLP, והיום אני במקום אחר. אני עושה טיפול עם עצמי, ואני נמצא עם חברים שהם לא מעשנים, ולא לוקחים סמים, ואני נקי ככל שאני יכול. קצת קשה לי, אבל באתי להודות לך. לפעמים מילה קטנה, ולראות את הנפש, זה לא פחות חשוב. בעצם עובדה שהוא בא להגיד לי תודה, זה בכלל. זה לנסוע ברכבת, שעתיים, נסיעה, רק בשביל להגיד תודה. פשוט מטורף. כן, כן. אבל אני חושבת שזה לגמרי משהו שאת גם, עם השנים גם, שמעת כל כך הרבה, אני מניחה, סיפורים, והבנת גם... לא כל דבר אני לוקחת אישי, לא לכל דבר נותנת במה, אבל כשאתה רואה נפש פצועה, אתה צריך לדעת רגע לגעת בה. אני זוכרת שאמרת לי שאת הפסקת להיכנס לנשמות של אנשים. לא בא לי שהם יהיו שקופים בפניי. אני גם לא נכנסתי אליו, אני לא אמרתי למה, אני רק נתתי לו טיפ. אני לא נכנסתי לו לנשמה, לא חפרתי לו. אחרי זה הוא בא וסיפר לי. אבל די ראיתי מועקה, ואמרתי שאני צריכה רגע להיות אימא בשבילו. כאילו, הרגשתי שאני צריכה להיות רגע אימא בשבילו. אז זה רק, זה סיפור אחד, מבין כל כך הרבה מלא. סיפורים שאת חובה, עם לקוחות שלך שמגיעים לקליניקה, ואני הייתי שמחה באמת לשמוע, בסוף מה המוטו שלך כקוסמטיקאית שהולך איתך לאורך השנים? שאלה קלישאתית, אבל חייבת... אני חושבת להאמין בעצמך, לסמוך על תחושות הבטן שלך, להסתכל קדימה ולשאוף, להסתכל מה עוד אפשר, להמציא עוד גלגל, כי יש הרבה שצריך לדעת להמציא אותם. לא לוותר על החלומות שלך, להביא כמה שיותר עוד יעדים, עוד לקוחות, עוד אנשים, ולגרום להם לעוד חיוך רחב, עוד אושר בעיניים, לתת להם עוד ביטחון. שימי לב שגם כשאת אמרת עכשיו את המוטו, את אמרת אותו למישהו, זאת אומרת להעביר את המסר הזה הלאה. יכול להיות לקוסמטיקאית בתחילת דרכן, או מי שחולמת להיות קוסמטיקאית. גם, זה נגע בכולם כרגע. זה גם לא נגע לאו דווקא בקוסמטיקאית, זה גם נגע בכל אדם אשר הוא שבחר מקצוע. יש הרבה אומללים שנמצאים בתחום שלהם, הם לא נהנים ממה שהם עושים, הם נמצאים שם כי הם צריכים לסמן וי. נכון. צריך לדעת למצוא את עצמך ולהגשים את עצמך. היום הבת שלי בת 24, אוהבת לעשות תכשיטים. כן, יש לי ילדה בגיל 24. היא עושה תכשיטים, וחשוב לי מאוד שהיא תעשה את מה שהיא אוהבת, היא מאוד יצירתית. ואני אוהבת את הרצון שלה, להגשים את היצירתיות שלה, כי אתה תמיד יצירתית. ואני עפה על זה שהיא, גם אם קשה לה, אני עפה על זה שהיא מנסה והיא לא מוותרת, והיום באמת יש לה אתר שעובד, אחרי שהיא עשתה מלא טיולים בחול, והודו וסרילנקה, ואיפה רק לא, בארצות הברית, אבל היא מצאה את עצמה, ואין יותר חשוב מזה שאדם מוצא את הנישה שהוא נהנה להיות שם. נכון מאוד. כן. אז זה לא משנה לי, אני מתייחסת לכולם. כן, כן, בגלל זה משהו שאני לקחתי מתוך השיח שלנו. בדיוק. לסיכום, אנחנו ממש רגע לפני סיום. מגיעים אלייך אנשים ואומרים לך ששינית להם את החיים. מה זה עושה לך לשמוע את זה? גאווה. בדיוק דיברתי על זה עם חברה טובה שלי בבוקר, שכשאני מקבלת הודעות כאלה על הבוקר, זה נותן לי דרייב להמשיך, זה נותן לי, קודם כל זה מעלה לי חיוך רחב, זה נותן לי דרייב להמשיך, זה עושה לי ויברציה בכל הגוף, וזה נותן לי הרגשה שאני יכולה עוד, ואני מחכה לעוד,
אני מחכה לפרויקטים, נכנסים טיפולים רגילים קלאסיים, אני פשוט אומרת, למה באת אליי? אפשר קצת ג'וז, משהו קשה, משהו שיהיה לי להתמודד איתו בכיף, זה מה שאני מחפשת. וכשאני מקבלת הודעות כאלה, והצלחתי, אז אני מאושרת, ואני מאשרת את עצמי עוד יותר, שזה לא פחות חשוב. זאת אומרת, את כקוסמטיקאית אומרת, אני מוכנה לכל אתגר. מוכנה להכל. להכל. לא את הכל אני יכולה לפתור, אבל אני יכולה לכוון. נכון. הרמת אפיים. יש מצבים שצריך ניתוח. אני יכולה לכוון. זאת אומרת, את גם אומרת מתי זה לא נכון. לא, מתיחת פנים, נפילת פנים בגרביטציה מאוד גבוהה, צוואר, חיים שלי. יש מנתחים. מיותר לבזבז פה כסף וזמן וחלומות שווא. זה שזה מהמם. גם אחרי ניתוח, כשהם הולכים ועושים, אומרים לי, וואי, אורלי, תראי, זאת אותה מהממת, מזל שהקשבתי, והלכתי למנתח הזה. אני בעד, איפה שאפשר ורצוי, ביי, ניתוח. איפה שלא ואי אפשר, אז אני פה. מושלם. אורלי, אנחנו מסכמות עכשיו את הרעיון שלנו, את הפודקאסט הזה. מקווה שנהנית. נהניתי מאוד, איך היה לך? לי היה ממש כיף. אני נהניתי פלוס. איזה כיף. יש עוד איזשהו משהו שחשוב לך להעביר הלאה, בפרק הזה? אני דווקא רוצה לגעת דווקא באנשים שנמצאים בכל מיני מקצועות, ונראה לי שבין השורות אמרתי את זה. נכון. תגשימו את עצמכם. תגשימו. החיים כאלה קצרים, שכשלא מגשימים את עצמנו, אז אנחנו מרגישים נורא עבודים, מבוזבזים. אז תגשימו את עצמכם. תלכו לפי החלומות שלכם. תראו את העתיד בעיניים, תיגעו בו. לא רק לראות אותו, גם להגיע אליו, לגעת בו. גם אם זה לא טוב, העיקר הגעתם. וגם אם זה טוב, אז הגשמתם חלום. זהו, אני חושבת שמעבר לזה, יש הרבה מה לתת לי, הרבה, אבל נכון. אני בעד שבן אדם ידע להבין את הפוטנציאל של עצמו ולהגשים את עצמו. אני חושבת שזה לא היה רק פרק על הסיפור האישי שלך ועל הערך שלך כקוסמטיקאית. נתת פה המון נקודות השראה, ושאני בטוחה שמי שצופה ומאזין לפרק הזה, ייקח את זה איתו. אני אשמח. תודה רבה לך, אורלי, שהגעת לסי פודקאסט. גם לך תודה.